רגע, אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת, ולא לאבד את הנקודה של הברכות. עכשיו, תראה משהו מדהים. דרך אגב, אתה יודע איפה אני למדתי את זה? אני חייב לספר לאנשים שאני ישבתי בבית כנסת חסידי, פה, בירושלים, לפני בדיוק 5 ימים. וזה היה השיעור, אני מלמד אתכם מה שלימדו בבית כנסת. עכשיו, באמת, באמת בתמים. יש פה אבל בעיה רצינית. כי כתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו. אני יודע מה התשובה. רגע, אבל תראה משהו מדהים. כל העולם היום נקרא בדרגת תוהו ובוהו. כן? מה זה תוהו ובוהו? זה מוסבר, אורן, שיש קליפה בעולם, קליפת רשע, חושך. קוראים לזה בעברית סתרה אחרה. סתרה אחרה זה השטן למעשה. כמו שכתוב בברית החדשה שהוא מתהלך, והוא נראה כמו מלאך אור. זה כמו באלי אפסים כתוב, שהוא מבעיר את עיניהם של בלתי מאמינים. אפילו, אתה יודע, יהדות מלמדת שאפילו יכול להיראות כמלא ברוח הקודש, השטן. וזה כמו ששאול אומר לקורינתים. שאול השליח אומר לקורינתים, שהוא גם מנסה להיות, כי יכול להראות את עצמו כמלאך האור. ממש, זה בדיוק נכון, בדיוק, זה בדיוק ככה. עכשיו, יש פה נקודה. מה המטרה של היהודי בעולם? להוציא מתוך התור ובו את ניצוצות המשיח. ככה העולם יגאל. ככה אנחנו מביאים גאולה לעולם. בתוך החושך יש ניצוצות אור. Yes. אתה מבין? זה משהו מאוד מאוד חשוב כאן. עכשיו, יש פה בעיה. שהעולם, שאדם וחווה חטאו, הגענו לדרגה שנקראת בעולם, יש לה שם. שבירת הכלים. זה השם בחסידות. שבירת הכלים. רגע, אל תמהר. לא, רזביתי ססוד. שבירת הכלי. למה? כי התומעה ממש נכנסה לעולם. בבן אדם נכנסה. נכון. תראה, לפני זה, בעולם, כשאדם הלך בגן עדן, כל הניצוצות היו כמה. ממש ללקט אותם. הם היו ערומים. כתוב, רגע, כתוב, תשים לב שכתוב, שמה כתוב? כתוב שאחרי שהוא חטא, כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה לו כותונת אור. אנשים לא הבינו את הנקודה של אור. הם חושבים שהוא עשה לו כותונת של חיה. לא, כותונת אור, אור זה זה, זה אור. זה האור, אור זה זה. זה. לפני זה הוא היה בדרגת כבוד, האדם היה בדרגת כבוד שיצא ממנו כזה אור. הוא פשוט מלקט הכל. זה ממש כזה מדהים היה. כי היינו בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. מה קרה? האדם ירד, הירידה, ואז הוא אומר לו, בזיעת הפך תעבוד את האדמה. למה בזיעת הפך? עכשיו זה יהיה זה קשה. כללה? רגע, זה כללה וברכה. תשים לב, הוא אומר לו, בזיעת הפך, זה יהיה לך קשה. אז עכשיו שאלה. בסדר, אנחנו כבר לא בגן עדן. איך אנחנו מלקטים היום את הניצוצות? הרי אנחנו בעולם חשוך. ופה חז"ל מסבירים משהו חשוב. הדרך היחידה ללקט את הניצוצות האלה היא עם שותפות. שותפות בינינו, אתה מוכן? זה פצצה. שותפות בינינו לבין המשיח.